אם יפתחו את המנעולים, המזוודה תיפתח, היא תספר סיפור שאסור שיישמע. טליה פלד קינן יצאה השבוע למסע בין 78 שנים אחרי סרטון קצר בשחור לבן שנמצא בתוך בטן המזוודה הנעולה וסיפר סיפור על חיים שלמים. המזוודה הייתה מזוודה חומה, קשיחה, אני הייתי אומר בגובה כזה בערך, סגורה, כמו תמיד כשהיא הייתה כל השנים שיקרתי אותה. כמעט כמו בכל סיפור שמתגלה באוצר, גם כאן מופיעה מזוודה סודית. המזוודה שאסור היה לדבר עליה, לשאול עליה, ובוודאי שלא לגעת בה או חלילה לפתוח. מדי שנה הייתי אומר לאמא, צריך לפתוח את המזוודה, צריכה לספר לי מה יש שם. וכל שנה התשובה הייתה לא. המזוודה הזאת הלכה איתם לכל מקום? כן. שאלת? לא, אתה לא שואל. ילד יודע מה מותר לשאול, מה אסור לשאול. אתה יודע שבתוך המזוודה הזאת נמצא כל הסבל, נמצא כל הכאב, נמצא כל היגון. איזה שם היית נותן למזוודה? המזוודה בידיעה. ביום שבו מימי, אמו של אנדרי, נפטרה, הוא ידע שהמזוודה החומה חייבת להיפתח. הוא טס להולנד אל בית הוריו, ושם, יחד עם שתי אחיותיו, הם פתחו את מה שהורחק מהם כל חייהם. מצאנו מכתבים, דרכונים של הדודים שנרצחו. בין המכתבים והמסמכים יש גם סליל ישן של סרט. אף אחד לא יודע מה מצולם בו. אבל הוא עתיד לטלטל משפחה שלמה, ולא רק אותה, אלא גם היסטוריונים ברחבי העולם. אנשים מרחבי תבל הגיבו לראות סוף סוף תיעוד של הקהילה היהודית של אותה עיירה נידחת, שאין תיעוד אחר עד היום. הסרט הזה אפשר ללמוד ממנו על אורח חיים של יהודים, על המנהגים שלהם. אנחנו רואים את המקום שלהם בחברה, והמסמך הזה מתעד ומנציח את זכרם ואת המורשת שלהם. אנשים רגילים לראות את השואה בתמונות סטילס שהן מתות בפני עצמן. אתה מסתגל על קרובי משפחה שמתו בסטילס והם קפואים בזמן. וכשאבא שלי פתאום רואה את הבני משפחה שלו זזים, ולא רק זזים, מחייכים, שותים אלכוהול. אמא שלו מלקקת את האצבע כדי לשים טבעת. פתאום אתה מבין בצורה הרבה הרבה יותר ברורה שהבני אדם האלה חיו, שהיו להם חיים. אנשים מסתכלים למצלמה ומחייכים, כמו שבצילומי חתונות שלנו כזה, מרימים את הכוסית ומחייכים. ואז זה קורם אור וגידים, ואז זה הופך להיות בני אדם, ואז לדוד של אבא שלי יש פרצוף, הוא שותה, הוא שמח, ואתה פתאום לדעתי נוחת עליך שזה בני אדם. והסרטון הזה חושף את סיפורה של יהדות הולנד שכמעט ונעלמה כליל. כמעט כל בן אדם שני או שלישי שאני רואה בסרט הזה, מת תוך שנתיים שלוש מהרגע שהחתונה הזאת צולמה. אבי איבד את שני האחים שלו שהיו נשואים, הקלות של סבתי, האנשים שלהם נרצחו, הם נרצחו, שני הילדים נרצחו, אחד בגיל חצי שנה, אחד בגיל 4.5-5. מצד אמי, אבא שלה נרצח, הדודים, הדודות, 102,000 מתוך 140,000 יהודים נרצחו. זה סרטון חתונה שצולם הרבה לפני שכל אחד החזיק בידיו סמארטפון עם מצלמה, הרבה לפני שהייתה טלוויזיה, בימים שחשבנו שבהם אנשים באמת התקיימו רק בשחור ולבן. 1932 בערך 8 מילימטר נכנס לשוק. סבא שלי היה לו מצלמת 8 מילימטר. בדיוק אמרתי לאבא שלי שאם אבא שלך היה חי היום, ברור לי שהיה לו את הטלפון הכי מתקדם. כי אם הבן אדם, לא רק בשנת 39,
לא רק שיודע מה זה 80 מילימטר, ההורים שלי אין להם תיעוד מהחתונה שלהם, מוסרט, אין להם, רק סטילס. אגב, גם אמרתי לאבא שלי באיזשהו שלב, תשמע, זה עלה לא מעט כסף, זה מעניין, כלומר, ממש השקעה. זה צולם בשנת 1939, ביום חתונתם של הוריו של אנדרי, ברן דומימי, כשנה לפני פלישת הנאצים להולנד. אם אני מראה לאבא שלי סרט, חתונה של הוריו, זה עשוי להפוך להיות, לא רציתי להגיד את הדבר הזה, אבל השתמשנו במונח, התקף לב. אחרי דקה אתה תחייך, תגיד, הנה זאת, הנה זאת, הנה זאת. אחרי 4 דקות של צפייה אתה תגיד, הלכה לי המשפחה. הלב היה חזק. אני בין מעטי מעטים שזוכים לראות דבר כזה. כשהסרטון הזה עלה לאינטרנט בשבועות האחרונים, חוקרים ויהודים מכל העולם גילו בו עניין. אבל מייל אחד, מפתיע מכולם, חשף סיפור שאף אחד לא ידע עליו. אדם בשם הנק מזהה בסרטון את האישה היהודייה שמשפחתו הכביעה בשואה. הוא כותב שהאישה הזאת הייתה במחבור במשך 2.5 בבית הוריו. תן לי להבין משהו, עברו 70 שנה והוא זוכר את היהודיה שהם הצילו? כן. הוא מזהה אותה בסרטון? כן, משום שהוא הכיר אותה מגיל 0. הוא נולד ב-42, היא נכנסה לבית של הוריו בשנת 43. ואם זה לא מספיק מטלטל, אז מתברר שהבת של אותה משפחה הולנדית נוצרית חיה כאן בישראל בדרום כבר 50 שנה. זה סיפור מדהים, זה פשוט מדהים שה... אישה, ואני עוד לא הכרתי אותה, אני אפגוש אותה עוד מעט בפעם הראשונה, שאישה שהוריה הצילו את הדודה של אמי, חיה בארץ 50 שנה. ולא ידעתם על הקשר? לא, לא ידעתי מעולם על הקשר. מה? לא, אישה בת 75. זאת אישה שקשורה לחתונה של ההורים של סנה. זה אירוע מרגש. זה בעלה? יא, אני אנדרי, נעים מאוד. אז היא שמה מחכה בכניסה. Heel goed. Ja, heel bijzonder om je te ontmoeten. Zo'n pijama ook bereik is. Kan voor je slag aan mijn stakken? Zij ben jullie. Zo'n Anna. We zot Shai. Shai? Mee even wat? In Catalonia. שי מדברת ספרדית. באמת? קולומביה. היי, קולומביה. יפה. כבר בתחילת המפגש הקוסמופוליטי היפה הזה, מתבהרת התמונה בחלקה. המשפחה של אנה, היום היא חנה, שמרה כל השנים האלה על קשר קרוב עם האישה שהם הצילו בשואה. אנחנו נשארנו כל הזמן בקשר. ואני אמרתי, אנחנו קראנו לה... טנטה בוני, דודה בוני, בגלל השם של התעודת הזהות שלה החדשה הייתה גברת בונינג. שזה שם לא יהודי? לא, זה שם בדוי. אסור היה להגיד את השם האמיתי. נכון. חנה עלתה לישראל בתחילת שנות ה-60, וכך יצא החילוף המשונה הזה, שבו חנה הנוצריה חיה ביישוב עומר בישראל עם פאו בעלה הנוצרי גם הוא. והדודה היהודיה שניצלה בשואה חיה כל השנים האלה בהולנד, קרוב להוריה של חנה. אני רציתי גם להכיר יותר יהודים. אז ככה באתי לישראל והתחתנו בדיוק אחרי מלחמת ששת הימים. ראיתי, זה היה לקראת הסוף של הסרט, נכון. אבל הפה שלה, איך היא צוחקת, ועיניים. חנה הייתה ילדה קטנה מאוד בזמן המלחמה. אביה הנוצרי עבד עם יהודים במשחטה. האב החליט ברגע אחד מסוכן במיוחד לתת מחסה לפראוקה, הדודה של אנדרי, שאותה ואת בעלה הכיר היטב.
הבעל של פראוקה סולומון נרצח על ידי הנאצים, והיא צלצלה אליו בדמעות. היא מתחילה לבכות. אז גם אבא הוא לא יכול להפסיק, גם מקבל דמעות בעיניים. אבא אומר, את יודעת מה? פראוקה, תורידי את הטלאי, את באה אלינו. הביתה. הביתה. במשך שנתיים וחצי עד לסוף המלחמה, פראוקה הסתתרה בביתם. חנה מספרת על רגע אחד אותו לא תשכח. הרגע בו קצינים נאצים נכנסו אליהם הביתה במטרה לאסוף סמיכות לחיילים הגרמנים ששכבו בשלג בחזית הרוסית. הם גם נכנסו בבית שלנו, עלו על המדרגות, כל כך מסוכן. אחד הולך לשבת במטבח, וקודם פראוקה שאלה, מר פן דבוקל, מה איתי? אולי אני נכנסת בארון. לא, אבא אמר, זה בדיוק ככה הם מבינים את הכל. לא, את ממשיכה לעשות את הכלים שם. והוא ישב שם, הנאצי. והנק, הוא היה בן שנתיים בערך, הוא גם נכנס, וגם אני הייתי במטבח, והסתכלתי גם, והנק, והחייל עושה ככה להג, ואני חשבתי כמה פעמים פראוקה עשתה כלים מחדש, כן? עד שהם גמרו. והיא עמדה עם הגב אליו, הוא לא היה יכול לראות את הפנים שלה. לפעמים גם את המובן צריך לציין. הרי אם הנאצי היה תופס את פראוקה היהודיה, כל המשפחה ההולנדית של חנה הייתה נשלחת גם היא לתאי הגזים. לימים יקבלו הוריה הכרה כחסידי אומות עולם. וכאן המורכבות בהיסטוריה ההולנדית. הולנדים רבים סיכנו חייהם והצילו יהודים כמעט יותר מכל עם אחר. והולנדים רבים יותר שיתפו פעולה עם הנאצים והסגירו יהודים. זאת אומה שעושה חשבון נפש בין שני הקצוות האלה. בית הכנסת היהודי, בו התחתנו הוריו של אנדרי, בעיירה הצפונית בהולנד, לא שרד. היום יש שם אולם אירועים. אבל פריטים ממנו הובאו במבצע מיוחד לישראל לאחר המלחמה. וכאן בכפר בתיה ליד רעננה יש בית כנסת שבו הם מונחים אחד אחד. בסרט רואים את הכלה ואת החתן הוריי מגיעים מהצד הזה ומתיישבים כאן מתחת לחופה לפני הבימה. ואני מזהה... זאת אותה הבימה. זאת אותה הבימה. אני מזהה מהסרט בדיוק את הבימה הזאת. הרב עמד פה, החזן עמד פה. זה הפעמות שאנחנו רואים בסרטון שמדליקים את הנרות בתוכו. כמעט איש מהם לא חוזר מהשואה.